שלום לכולם, אנחנו פה מהחווה שלנו בראש הנקרה לגידול אצות. היום ארני, האיש והאגדה, שהוא בא מומחה עולמי בגידול אצות וגם גבר שרמנטי במיוחד, הסביר לנו איך ההצה עובדת ומה היתרונות שלה. אני מחזיק ביד את ההצה גרסילריה. במוצר אנחנו משתמשים בכל ההצה, על כל החומרים שלה, ושומרים על יחסי גומלין בין המרכיבים השונים של ההצה. ברגע שהמוצר שמכיל את הגרסילריה מגיע במגע עם האור, ומאחר והוא מרוכז הרבה יותר מהנוזל הבין-תאי, הוא יודע למשוך את הנוזל דרך האפידרמיס, להשאיר אותו בחומרי ההזנה, מה שיש בטוב של ההצה, ואז הנוזל חוזר חזרה לתוך האפידרמיס ומזין את האור. בקצרה על מנגנון הפעולה שלה. טוב, תודה רבה ארנון. בפרקים הבאים נספר על שאר המוצרים עם עדויות וחוויות לקוחות.